באמת הסוד עם דוד ושאול, אתם יודעים שהסיפור מאוד כואב על שאול המלך, המלך הראשון של עם ישראל, ומסתלק בכאב עצום, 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 אחרי שהוא כל כך נתן שפע לעם ישראל, והיה יוצא למלחמה ומוציא את השלל ומחלק אותם לבנות ישראל. היו כל השלל במלחמה שהיה מנצח שאול, אחרי זה נותן את זה לכולם, שאומרים חלקו לנשים שלכם, והיה להם את כל העשירות והתכשיטים והשמחה שהיה להם, זה היה משאול המלך, מהמלחמות שהוא היה מנצח. כך הוא היה רחמן מאוד גדול על עם ישראל, היה לו מידת רחמים. וגם במידת רחמנות הזאת של מה שהיה עם הגג ולהחריט את המלך, ובסוף גם שמתגלה שלמעשה המלכי, כמובן זה המלכי, זה הגר, אבל בשביל זה גם דוד המלך הרג אותו. אז הוא הרג אותו, שאמר לו אתה בן מוות, ששכת את ידך במשיח השם. אבל כל פעם שאני קורא את זה, זה כאב מאוד גדול. זה דמעות שעולות לי בעיניים, ישר המחשבה איך לקחו אותו, ואז באו אנשי יבש גלעד והורידו אותו שהוא היה כרות ראש, ותלו את הגופה שלו. סוף שמואל א', בשמואל א', בפרק האחרון, סוף הפרק, לפני שמתחיל שמואל ב', שם מסופר על מיתתו של שאול, ואיך שבאו אנשי יבש גלעד והורידו אותו מן החומה, עשו אותו בגבורת הר הגלבוע, שם הם קברו אותו. וזה כמובן נזקף להם לזיכרון, שכמובן ששאול המלך גם הגן עליהם אז, בשביל הציל אותם מעקירת העין. כן, אבל מה אתה צריך צדיק? מה אתה צריך? מה אתה צריך? תן לו, תן לו. מה הוא רוצה? איך? מה יש לך צדיק? צדיק. איזה קדוש וטוב, איזה יושב, שומע דברי תורה, יש לו יישוב הדעת. צדיק. אחרי זה, שאול המלך, זה היה לפני, שהוא היה כל כך בצער ורואה את הפלישתים שמקיפים אותו, הוא לא יודע, הוא כבר מבין שזה הסוף, ומחפש ללכת לבעלת אוב, כמובן שזה כבר אחרי שקלו כל הקיצים, אין לו, הוא היה ברוח נחיה, הוא היה בצער, הוא כבר, יהיו לו אחד, זה מזל אחד, זה שהוא כבר הבין שנגמר, זהו. הממלכה נקראה ועכשיו הסוד מתגלה לו, כי בחייו של שמואל, זה כבר היה הפרש ביניהם, זה היה 4 חודשים. וההסתלקות שלו, שהוא הסתלק קודם, כי הוא לא יכול לראות במיטתו של שאול, כי האהבה של שמואל המלך, של שמואל הנביא, אהב את שאול המלך, הייתה אהבה לאין שיעור האהבה שהייתה ביניהם. וכמובן שלשמואל הנביא מאוד כאב על ההסתלקות של שאול ועל הצער שיעשה לו, אבל הוא כמובן חיכה לו, שהוא אמר, מאחר אתה ובניך עמי. ושאול הולך ומחפש איזה אחת בעלה טוב בעין דור, שם הוא מצא אותה, וכמובן הם היו מפחדים, למה הוא ציווה להחריט את כולם, אז מי יעיז לתת לו עכשיו לשתף איתו פעולה, אולי הולך וידבר לשאול המלך, ואז גם אותה חס ושלום יהרוג. באמת שהגיע אותה בעלה טוב, הוא נכנס לשם ולא יכל לאכול לחם, לא לשתות שום דבר, והיה לו צער גדול. אני רוצה גם שתבינו מפה מוסר השכל מאוד גדול, וזה גם למעשה, זה החידוש שהתחדש לי על למעשה החילוק בין שאול לבין דוד. אני חושב שזה כלל עצום. ואז למעשה הוא ביקש שיתעלה לפניו באוב, הם היו מעלים. ואז למעשה הוא שאלה מי אתה רוצה לעלות, ואז הוא אמר את שמואל,
אז למעשה היא העלתה את שמואל. עכשיו, ברגע ששמואל הנביא עלה, התגלה, אז היה עלייתו של שמואל, זה לא היה כמו שעולים, כל אחד שהיה מתגלה, הוא מתגלה הפוך. פה הגילוי היה בצורה כזאת שהוא היה עולה, והיא ראתה את כל הלבוש שלו וההדרה שלו, אבל למעשה יש ביניהם חילוק, בין השמיעה לראייה. זה רואה וזה לא שומע, זה שומע וזה לא רואה. ככה זה היה הולך גילוי באוב, שהיו רוצים לראות. זה שומע, זה רואה, למעשה יכולה לראות, אבל היא לא שומעת, אבל הוא שומע, אבל לא רואה, אז הוא צריך לתקשר, והכל הפוך ביניהם, בשביל לראות את מי רואה. ואז למעשה היא ראתה אותו שהוא עלה מלוא קומתו והדרו, אז היא הבינה שהוא עולה מפני המלכות, כי הוא עלה בצורת קומתו קודם. אז היא נבהלה, אז זה המלך פה יושב, זה שאול. זה אמרה לו, זה אתה שאול, עכשיו חשבה שהוא יהרוג אותה. ואז למעשה התחיל לדבר איתו שמואל, ואמר, למה הרגזתני להעלות אותי? מה אתה עכשיו מעלה אותי? עכשיו זה גם פה רואים את השיח שיש לנשמות בעולם העליון, את המקום שלהם שהם חיים וקיימים ונמצאים, ושלא יבואו העולם ויחשבו שנו, אדם מסתלק. הנה, תראו את שמואל הנביא. ואז למעשה שמואל הנביא מודיע לו ומבשר לו את ההסתלקות שלו עם הפלישתים, ולמעשה הוא מגלה לו בפעם הראשונה למי המלכות הזאת תעבור. בחייו לא גילה לו, פחד שהוא יהרוג אותו. ואז הוא אמר לו, נתנה לרעך לדוד. גילה לו למי תלך המלכות. הכאב הזה שמי שיכול להעלות על הדעת את הקשר שהיה בין שמואל, בין המשולש, חוט המשולש לא במהרה ינתק, זה שמואל, שאול ודוד. פעם עשיתי שיעור על זה, על הקשר ביניהם, בין שמואל לשאול לדוד. יש כזה שיעור פעם, לפני כמה זה 8 שנים, 7 שנים זה היה. על הקשר שיש בין שמואל לבין שאול לבין דוד. כמובן, זה פה היה השופט, המנהיג, המורה דרך, גדול הדור, העצום, החכם, מי שלא רצה ליהנות מאף אחד. הנביא עם רוח הנבואה שעתיד למשוך למלך המשיח, זה שמואל הנביא. שהוא לימד אותו, את שמואל, כי האדם יראה לעיניים והשם יראה ללבב, שההסתכלות של האדם היא על המראה שהוא רואה, אבל השם יתברך רואה את הלבבות. ואני חושב שמפה שמואל כבר התחיל להבין כמה הוא לא הבין בענייני המלוכה. כי לפני זה היה אפשר להבין ששאול היה מלך, שהוא היה יפה והיה לו צווארו שהיה מפואר וכו', שהוא היה משובח. בסדר, אז היה איש תואר ויפה, שאול המלך. אבל כשהוא הגיע לחפש עוד פעם, שהוא הבין שהמלכות למעשה נמצאת אצל בן ישי, אז הוא הלך לחפש, אז הוא חשב, אז אולי פה יכול להיות דומה גם מישהו כמו שאול, בוא נחפש איזה מראה. אז הוא רואה את אליאב, אז הוא אומר, הנה, בטח, זה הממשיך. הוא מסתכל, הוא הולך לפי הראייה הראשונה שהוא ראה, זה המלך. ואז למעשה הוא מבין שהאדם יראה לעיניים והשם יראה ללבב. השם יתברך לא רצה אותו, שהיה רוגז, היה כעסן. השם ברוך הוא לא אוהב מנהיג שהוא כועס ורוטן, רוגז, אז הוא לא בחר בו באליאב. בחר בדוד, שהיה רחמן, שהיה יושב בשדה, שהיה מבוזה, וכל הזמן מרים את העיניים לשמיים. אז שמואל הבין שבאמת במלכות ובזה זה רק השם ברוך הוא. אני לא מנסה להסתכל ולהבין בכלל איפה אני פונה, מה אני מסתכל, איפה אני הולך. ואחרי כל זה השם יתברך ששאול המלך סגר עליו המדבר ורואה פלישתים מחתרים אותו, והוא גם יודע ששמואל אומר לו שמחר
הוא ובניו בבית דין של מעלה, איתו. הוא לא נס ולא בורח, הוא יוצא למלחמה. זה החידוש. כל מי שישמע את זה ויחשוב שאחרי שכמובן שאול קיבל את הגילוי הזה, הוא לא הסכים לאכול ולשתות, אבל בעלת האוב היא הכינה לו, הביאה לו לחם ואמרה לו עכשיו זה הזמן לאכול. עכשיו איזה אדם יכול לאכול אחרי שהוא שומע שהוא מסתלק? איזה יישוב הדעת יהיה לו לאכול, לשתות? אולי הוא יברח, אולי הוא יצא, אולי הוא ייפול בדעתו. שומעים לו הוא שומע שהמלכות שלו והגדולה שלו עוברת לרעך הטוב ממך, לדוד. גם מגלים לו מי זה, הוא מגלה שזה הרודף שלו. למעשה אתה הרודף, אבל אתה סברת שהוא רודף אותך. שאול חשב שדוד רודף אותו, רודף נגד המלכות. ואומרים לו שגם הוא מסתלק, וגם המלכות והטוב והגדולה הזאת עוברת לחבר הטוב ממנו גם. הוא מדגיש שזה דוד. והוא שומע את זה, והוא יוצא למלחמה. שאול יוצא למלחמה, ומסתלק. הניצחון של שאול היה שאין שום ייאוש בעולם. שהוא יצא ללכת גם אחרי שאומרים לו שהכל נסגר בעדו. ולכן שאול הוא סמל לכל מי שיצא והלך גם כנגד מה שמהשמיים מורים לו שלא יצלח. הוא יוצא למלחמה. זה גדולה של מנהיג ומלך הראשון של עם ישראל. וזה היופי במלכות של שאול. הסוף שלו. וזה הניצחון שלו. ששאול שומע שהוא מסתלק. ושהוא שומע שזה מיתת בניו. והוא שומע שהמלכות שלו עוברת למישהו אחר. וגם מגלים לו שזה לדוד. וזה האויב שלו. והוא יוצא להילחם כנגד מה שמהשמיים אומרים לו שהוא לא יצלח, וגם השם עזב אותו וקרא את הממלכה ממנו. וכאילו השם יתברך גם לא איתך, וגם לא רוצה בהצלחתו, וגם הולך לקח אותו מן העולם. ושאול המלך דוהר עם הסוס אל תוך המטרה הזאת. זה שאול המלך. אז ההתבוננות הזאת שצריך להיות לנו תמיד עם העיניים לשמיים, תמיד לייחל השם ותמיד לעשות את רצונו, ולא משנה מה, לא ללכת לאחור, לא להביט לאחור. ודוד המלך ניצח כי דוד הוא תמיד עם העיניים לשמיים ועם התלות הזאת. ריבונו של עולם, אליך השם יקרא, אליך השם יתחנן. רבים קמים עליי, רבים אומרים נפשי אין ישועתה לא באלוהים סלע, אתה שמגן בעדי. דוד כל הזמן עם התפילה והתחינה, והתפילה והתחינה. והניצחון של דוד המלך למעשה זה ניצחונו של שאול. דוד המלך לא ניצח ולקח לשאול את המלכות בשביל להמליך אותו. זה היה המלכות של עם ישראל. דוד המלך לקח את המלכות משאול והוא החזיר אותה לשאול המלך. לא לקח לו את המלכות, הוא לקח את המלכות בשביל להמליך את השם יתברך. כמו שעשה שאול, שהוא ראה ששאול הלך לנצח במלחמה וידע שהוא לא ינצח וידע שהוא יסתלק במלחמה, והוא יוצא בחרב וחנית עם הסוס להילחם ונשען על החנית מפני שלא יתעללו בו הפלישתים ויהרגו אותו, והוא יוצא למלחמה ודוד המלך עוברת אליו המלכות ובא אליו הנער המלאקי ומביא לו את הכתר שלו ומביא לו את הבגדים שלו, ודוד המלך מיד מצווה להרוג אותו. זה בגלל איך שלחת את ידך במשיח השם, זה מישהו שהשם בחר בו, היית צריך לתת מהשמיים, כאילו לא ליגע בה. רואים שכמה דוד המלך קרא את בגדיו, קרא 3 קריאות,
רקד על הקרע של שאול ויונתן, ושל עם ישראל, עם כל הצרות שעברו, 3 קירות הוא קרא בבגדיו. המלך קרא את הבגדים שלו, כולם קראו. אבל הכאב כל כך היה גדול, הצער כל כך היה לא ניתן לשיעור, והמלכות הזאת שדוד המלך לקח על עצמו, הייתה להשיב לשם את המלוכה. זה המלכות של דוד המלך. ולכן שכל הזמן אומרים, מייחסים את המשיח בן דוד, ולא אומרים בן שאול. כי למעשה המלכות הזאת היא מלכות שמיה, היא המלכות של דוד. דוד זה התפילה, זה העיניים למעלה, זה העיניים לשמיים, זה אין כוחי ועוצם ידי, אין בשר ודם, יש רק מלכות השם. ולכן זה מייחסים את זה לדוד, את הספר התהילים, את הכל, את התפילות שלו ואת הבקשה שלו, שירימו את עיניהם לשמיים. ודוד המלך לקח את המלכות והשיב את המלכות הזאת בחזרה להשם יתברך. זה מלך. ואצל העולם, אצל אבלי העולם, אצל מה היה פעם מלכים? אצל העולם, אצל אומות העולם, מה זה מלך? כל העבירות אצלו בהיתר. הרג, סקילה, מיתות, משונות, זה המלכים שלהם. המלכים שלהם הרימו את העם שלהם, המלכים שלהם הרימו את עיניהם למרום, לימדו אותם, מה פתאום? המלכים שלהם היו רק להרוג ולאבד, וכל מה שמונע זה השמדה, וזה מלכי אומות העולם. זה לא... זה מלכי ישראל ודוד המלך. לא ניתן לשיעור. הזכות של דוד המלך תגן עלינו, שנזכה ללמוד מזה את התקווה ואת השמחה ואת להרים עיניים לשמיים, ושכולם לא יהיו בצער משום דבר שבעולם, ולהיות רק בשמחה ורק בתקווה תמיד תמיד. השם ברוך הוא יגלנו גאולה שלמה, שיהיה לכם השפעות טובות, שיהיה לכם חיים טובים, נזכו כולנו, נזכה ביחד לגאולה שלמה במהרה בימינו אמן ואמן. חזק ואמץ, רבי חנניה בן הקשה. מה אומר לכם צדיקים? צריך להיות כל כך הרבה חזק בעולם הזה, כל כך הרבה ניסיונות וקשיים כל כך הרבה אפלה וחשיכה בעולם, עולם אפל וחשוך. אסור להישבר משום דבר שבעולם. אני שומע סיפורים ודברים אפשר בכלל לחשוב איזה דברים ומה שהעולם עובר. זה היה בתחילת ההתקרבות לפני ממש בהתחלה, לפני 14 שנה. זה מה שהכרנו. סיפרתי לו מעשה והוא מאוד אהב את הסיפור הזה. סיפרתי לו את זה בראש השנה. אמרתי לו, בנימין, אני אספר לך מעשה. אתה זוכר את הסיפור עם הבעל עגלה. הוא מאוד אהב את הסיפור הזה. כל פעם שהייתי מדבר איתו, הוא אמר לי, אני זוכר את הסיפור הזה, סיפרת לי פעם. יש בזה הרבה חוכמה, הרבה מוסר השכל. היה אחד בעל עיירה שהוא נסע בדרכים עם עגלה. נוסע עם עגלה, הוא נוסע. ותוך כדי הנסיעה שלו, שהוא נוסע, בעל עגלה, הוא נוסע בדרכים, ופתאום הוא רואה לפניו מהצד איזה עני שהולך עם תרמיל. סוחב איתו דברים. אז הוא אומר לו, בעל עגלה, אולי אני אעלה אותך, אדוני, אני מסכן, למה תלך ככה לבד, חושך, בין העצים, ואתה לאיזה עיירה נוסע? הוא אמר לו, אני צריך להמשיך לעיירה, איפה היריד של הסחורה שם, אני הולך שם לקבץ, אולי השם יעזור לי מהשמיים. אז הוא אמר לו, בוא, אני גם יכול לקח אותך לשם, אני גם נוסע, אני אקח אותך. אמר לו לעני שיעלה, והעני עלה עם השק הגדול שלו לתוך העגלה. ובתוך כדי הנסיעה, תוך כדי שהוא יושב וחושב, הוא אומר, בוא נראה מה שלומו של העני הזה. הוא מסתכל לאחור, והוא רואה שהעני הזה עומד, וכל התרמיל עדיין על הגב שלו.
אז אמר לו בעל עגלה, למה כבודו לא מוריד את התרמיל עם השק ומניח אותם על העגלה? למה אתה משאיר את זה על הגב שלך? תניח את זה על העגלה. אז אמר לו, אני מתבייש שאתה לוקח אותי, ואם אני תיקח גם את השק שלי, תסחוב גם את זה, אז אני סוחב את זה, ואותי אתה גם ככה לוקח. אז הוא צחק. הוא אמר לו, אתה באמת חושב, באמת אתה לא מכביד עליי, זה אותו משקל, מה זה משנה? וההתבוננות שאנחנו חיים בעולם, אנחנו סוחבים על הלב דברים שגם ככה אנחנו בעגלה. אפשר פשוט להשליך אותם לעגלה, לא לקחת את זה ללב. לא לחיות עם הצער והמועקה כמה שקשה. נכון שיש קשיים ונכון שיש ניסיונות ושעוברים הסתר פנים, ואני גם חושב שכל הדור עובר הסתר פנים. כולם עוברים הסתר פנים גדול ונורא. לא יודע, מי לא עובר, כן, כל אחד יש לו את ההסתר פנים שלו, אבל רוב העולם, אתם רואים היום שנמצאים בהסתר פנים מאוד גדול. הסתר פנים, אני חושב שאם אדם יסחוב בלב שלו את כל הצרות שלו ואת המועקות שלו ואת הקשיים שלו ויישן איתם ויקום איתם, זה מה שיפתור את הבעיה. את השק צריך להניח על העגלה, להגיד לשם, ריבונו של עולם, אני את השק שלי הנחתי בעגלה, להרים אותו אין לי כוח. אתה תיקח את הצרות שלי, המועקות שלי, תורידו את זה מהלב שלכם, אל תסחבו את זה ללב, אל תרימו את זה ללב שלכם, תוציאו, תפרקו, תוציאו דאגה בלב איש ישיחנה, תוציאו, דברו להשם יתברך כל הלב שלכם, אל תיתנו לשום דבר שבלב שיבוא ינסה להחליש דעתכם, לשבור חס ושלום מישהו, תורידו אותו. נכון, יש קשיים, נכון שאדם עובר מה שעובר, נכון, אבל עדיין זה לא סיבה בשביל להיות בצער ובקושי. בבית הזה הרבה ששון ושמחה ונס ויגון והנחה, שהיום בא גם אליהו הנביא זכור לטוב, בא ליום ההילולה של רבי בנימין. גם אליהו הנביא הגיע ליום ההילולה הזה. גם ב-30 הוא הגיע, כן. גם ב-30 הוא הגיע וגם ביום השנה. שאליהו הנביא בא, זה מלאך הברית, זה כל התקווה וההשפעות טובות והבשורות הטובות שהוא משמיע טוב, הוא מבשר טוב, הוא משמיע ישועה, שיהיה השפעות טובות, יהיה חיים טובים, יהיה השפעות טובות וניסים ונפלאות, וכל טוב ומכל טוב.